אוקיי, אז היום אנחנו מדברים על patterns באילוסטרייטור, משהו שיכול לשמש אותנו הרבה כשאנחנו באמת עובדים על איזשהו מיתוג, בונים איזושהי שפה גרפית. אז נניח והחלטנו שיש לנו אלמנטים ספציפיים בתוך השפה הגרפית הזאת, אפשר באמת לייצר מהם איזשהו pattern, ופאטרן מן הסתם המהות שלו זה לייצר איזשהו דפוס שחוזר על עצמו. ויש לנו כלי מאוד נוח בתוכנה לזה, אז בואו נדבר עליו. אז בדוגמה פה, ככה שהראיתי, אני כבר אראה לכם את העניין הגמור, אנחנו יוצרים איזשהו סוואץ' מה שנקרא, איזשהו ריבוע כזה שמכיל את הפאטרן שלנו פעם אחת, נשים אותו פה בשתי גרסאות כזה, בעיר וכעת, ואז בצורה הסופית של הדברים אנחנו רוצים ליצור איזשהו, יש לנו איזשהו ייצור ויש לנו איזשהו, אופה, יש לנו איזשהו, בין אם זה אריזה, או בין אם זה איזשהו חלק, לא יודע, כל דבר שתרצו, כרטיס ביקור או דברים כאלה. נגיד, וזה הכרטיס ביקור שלנו, כן? 5/9, צורך העניין. אז אנחנו יכולים לבוא ובאמת להכיל על חלקים ספציפיים, או על כול. להכיל את הפאטרן שלנו. דרך זה ששמרנו את הסוואץ' הזה, אנחנו פשוט מכילים את הפאטרן. אז בואו נדבר על איך אנחנו עושים את זה. בואו ניצור לנו איזשהו artboard חדש. אוקיי? אני אוהב לעבוד עם גדלים, בגלל שאנחנו בתוכנה שהיא וקטורית והכל גם ככה, זה לא משנה מה הגודל של זה, אז שגדלים שלמים, בואו נגיד 100 על 100 פיקסלים. אוקיי? זה הארטבורד שלנו, שאנחנו עובדים עליו. ואז אנחנו בעצם אומרים, טוב, בואו ניצור את הפאטרן. אז קודם כל אני פותח פה את הסוואצ'ז, ואם אני רוצה להוסיף עכשיו איזושהי פלטה חדשה, אני אגש פה לכפתור הזה של ה-Color Themes, כבר מתי שהוא דיברנו על זה, אבל כלי נורא נוח לעבוד איתו אם אנחנו רוצים איזושהי פלטה חדשה, אז אני יכול ליצור לי בעצמי את הפלטה, או ללחוץ פה על אקספלור, להגיע כבר לפלטות קיימות, יוצר לי את העניין, אפשר גם לחפש פה דברים. ניצא לנו איזושהי פלטה נחמדה, זה נראה נחמד. אפשר לקחת משהו כזה. ופשוט add to swatches, אם אני רוצה. אני יכול גם לדגום ישירות מפה. אפשר לראות את הפיפטה כבר מופיעה. אבל עשיתי add to swatches וזה מופיע לי כבר כאן בסוואצ'ז. אז בואו ניצור לנו איזשהו pattern, כן? לא הולך ליצור פה איזשהו משהו מורכב מדי, כן? אז אני פשוט בא וכל פעם יוצר את ה... צורות באמת שקשורות לשפה שלי, לשפה גרפית, משתמש בצבעים שהגדרתי, צבעי המותג או כל דבר כזה או אחר. בואו נכיל משהו כזה. ניצור לנו פה איזשהו פאטרן נחמד. ניקח את הפוליגון, אנחנו יכולים ליצור איזשהו משהו כזה, לתת לו צבע אחר. אם זה קורה לכם, סימן שאתם מסומנים על סטרוק, אפשר להוריד את הסטרוק, לחוץ X, ב-X אני עובר ככה בצורה אוטומטית בין הסטרוק למילוי, אז אני לא צריך להגיע כל פעם לכאן, אז X ולחיצה. בואו נוסיף לנו עוד איזשהו משהו באמת, אולי זה משולש. חצים למעלה ולמטה אנחנו מוסיפים צלעות, מי שלא יודע, נזכיר. אולי משהו כזה. לא, זה עיגול כאן, טיפה יותר גדול אולי. יפה. פשוט לוקח טיפה את הזמן, שיהיה לנו משהו לעבוד איתו. אחלה, נניח, ויש לנו באמת איזשהו פאטרן, שככה עשינו. טיפה מפוזר כזה, אבל... סבבה. איך אנחנו עכשיו לוקחים את זה לשלב הבא? אז ככה, יש כמה אפשרויות. קודם כל, אני מציע כבר מראש, נגיד ויש לנו שתי סוגים, שתי, כמו שעשיתי בעיר וכה, ליצור כבר את השתי ורסיות האלה מההתחלה, אני יכול לשכפל כבר את כל הארטבורד, שים לב שהכפתור הזה דלוק, כדי שאני אשכפל גם את התוכן שלו. אני אוסיף לי איזשהו רקע לדבר הזה.
רקע כהה. נניח משהו כזה. אוקיי, אז איך אנחנו עובדים? אנחנו רוצים לוודא שיש לנו באמת, קודם כל, את כל ה... את כל ה... בעצם, כמו שכאן, אני מסמן פה הכל, ומכניס לגרופ, רוצים לוודא שהפאטרן שלנו הוא בגודל של כל הסוואץ'. אז כרגע, בגלל שיש לי את הרקע הזה, אנחנו מקבלים את כל הגודל הזה, את ה-100 על 100, אבל אם אני מסמן פה את כל הגרופ, מן הסתם אנחנו בפחות. אז שווה להוסיף איזשהו ככה מלבן, אוקיי? איזשהו מלבן, ולייצר איזשהו קליפינג מסק. ואני יכול ממש לסמן את כל הדברים פה בפנים, קשם אני, make clipping mask, ככה אנחנו לא רואים את המלבן, ובעצם הצורה שלנו היא בגודל של 100 על 100, בגודל של כל הסוואץ' הזה. והדבר הבא שאנחנו עושים, אנחנו פשוט, ואני אמחק את הקודמים פה, פשוט לוקחים את הגרופ הזה שלנו, נכון? לוקחים את הגרופ וגוררים לסוואץ' הזה, ומשחררים. פעם אחת על זה, פעם שנייה על זה. כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה שתי סוואצ'ים חדשים שהתווספו. אז ככה אנחנו יוצרים את הפאטרן בצורה ראשונית. בואו נדבר טיפה על איך אנחנו משחקים איתו, מתאימים אותו, משנים אותו תוך כדי. אז ניצור לנו פה עוד איזשהו ארטבורד נחמד, טיפה יותר גדול אפילו. ואני יוצר פה איזשהו שייפ, כן? אני יוצר פה איזשהו ריבוע שמכסה לי הכל. של הדוגמה שלנו. ריבוע, זה המילוי שלו, זה הצבע שלו, זה עוד כל דבר, כן? ואני כרגע אלחץ על הסוואץ' הראשון, ואפשר לראות כבר שהפאטרן חל עליו. עכשיו, למה דווקא בצורה הזאת, ולמה בכל... למה ככה? בקיצור, כי ככה זה קורה by default, כשאנחנו יוצרים את הסוואץ' הזה. עכשיו, שאנחנו רוצים בעצם לשנות, מה שקורה, אנחנו יכולים ללחוץ דאבל קליק על הסוואץ' עצמו. פתח לנו האזור העבודה הזה. אנחנו פתאום רואים שהפאטרן ככה יוצא לנו החוצה אפילו מהגבולות של הדף, נפתח לנו החלון הזה, ואנחנו יכולים להגדיר כל מיני הגדרות לגבי הפאטרן. אפשר לתת לו שם, נקרא לזה לייט, שזה הבהיר, והדבר הראשון שנסתכל עליו פה זה הטייפ. אז יש לנו גריד, מה זה אומר גריד? שהוא פשוט לוקח את המלבן שלנו ויוצר ממנו גריד. גריד של 5 על 5. בואו נוריד את זה ל-3 על 3, כדי שנראה. אז 3 על 3, 1, 2, 3 ריבועים על 3 ריבועים. אוקיי? 9 ריבועים. זה העניין של גריד. ויש לנו עוד כמה דברים שאפשר להסתכל עליהם פה, כדי ליצור איזשהו גיוון טיפה יותר מעניין. בריק ביי רואו. אז מה זה בריק? כמו לבנים, יש לנו בעצם אופסט, אנחנו מזיזים את, את השורות האלה ימינה ושמאלה, אז יכול לייצר לנו איזשהו משהו טיפה אחר. בריק אופסט, אפשר לקבוע אותו פה, חצי, שלושת רבעי, להגיע לכל מיני שילובים כאלה. אז זה הבריק, בריק ביי קולום, אותו דבר פשוט ברמת העמודות. הקס ביי קולום. הקס כמו הקסגון, משושה, איזשהו משהו כזה, שם אותם ביחד בצורה של משושה, ובאירו, אותו דבר רק לגבי השורות. בואו נשאר על גריד, בשביל הדוגמה. אז אנחנו כבר רואים את בעצם את הפאטרן המקורי שלנו פה באמצע, ואת השכפולים פה בצדדים. אפשר באמת תמיד להגיע לאיזושהי, איך אני אעשה את זה? אני חושב שצריך לעשות את זה מהפאטרן המקורי. אז אני יכול... אולי בגלל שזה בקליפינג מאסק, רגע, אני חושב... עושה רליס... בואו ניצור את זה בצורה אחרת. בואו נבדוק רגע. אני יוצר שוב את הדבר הזה, אפשר אפילו לשכפל את הארטבורד הזה. אני רוצה להכיל רגע את הפאטרן השני שלנו. אז אני מסמן את המלבן שלנו, שכרגע אפשר לראות שיש לו את המילוי של הפאטרן הבהיר, אני קובע לו את הפאטרן הכהה, שוב דאבל קליק עליו,
והפעם, אוקיי, כנראה בגלל שהיינו בתוך הקליפינג מאסק, לא יכולנו כל כך לגשת לצורות בפנים. הפעם אנחנו כן יכולים לגשת ממש לשחק עם הצורות, לשנות להן את המיקום בלייב. ואפשר לראות איך זה משפיע ככה על כל הדברים. אז, אוקיי. אז בעצם כשאנחנו נכנסים בדאבל קליק, אנחנו נכנסים מהאזור של העריכה, אנחנו יכולים להתחיל בעצם לשחק עם הפאטרן גם ברמת הגריד שלו, גם עם הצורות עצמם, גם לשחק עם הגודל שלו. אז כרגע אנחנו במאה על מאה הזה שהיינו בו, הוא ננהל רגע את הפרופורציות, ונשנה ל-200 על 200. בעצם מה שקורה, יש לנו איזשהו, זו רגע ל-3 ל-3, שנראה את זה יותר בבירור, יש לנו איזשהו גודל של 200 על 200, אפשר לראות את זה לפי המלבן הכחול הזה. אז 200 על 200, זה אומר שיש לנו איזשהו רווח, כי יצרנו פה את המלבן הזה של הרקע. אם היינו מגדילים את הרקע, היינו מקבלים משהו כזה. זאת אומרת, רקע אחיד, בואו נוריד טיפה את ה... שנעלה טיפה, שנראה את זה, opacity של העותקים, היינו מקבלים משהו כזה, פשוט עם מרווחים בין לבין, אוקיי? אז גם איזושהי שיטה. בואו נחזור רגע ל-100 על 100, וגם את המלבן שלנו נחזור, נחזיר אותו, שגם הוא יהיה 100 על 100. אופה. אוקיי. תמו מזה שכרגע אנחנו טיפה רחוקים מהארטבורד. אז... יש לנו את העניין של הגודל, נכון? יש לנו עוד דבר שנקרא ככה, אם אנחנו מסיימים פה את ה-V של Size Style to Art, יש לנו מה שנקרא Horizontal Spacing ו-Vertical Spacing, זאת אומרת, ריווח אופקי ואנכי. אז אם אני מעלה פה את הריווח, אני ככה מתחיל לעלות, אנחנו מקבלים תוצאה שהיא די דומה. פשוט דוחף את ה... הפעם אנחנו בעצם דוחפים הצידה את, את הריווח, אוקיי? בלי קשר לגודל שלו אולי. יש לנו עוד דבר שנקרא overlap, כרגע אני לא כך רואה שזה משפיע, זה אומר כאילו אולי אם אנחנו טיפה נתמצם, בואו ננסה, נראה איזה משפיע. overlap זאת אומרת שהם חופפים, אז כן, אפשר לראות שעכשיו זה משפיע באיזושהי צורה. בואו נראה. אז בעצם כן, ה-overlap קובע לנו overlap אופקי ואנכי של, של הטיילס האלה, של העריכים המרובעים האלה. איך הם יעלו אחד על השני, אוקיי? זה כי הורדתי פה את הריווח לריווח שלילי, זאת אומרת, הצמדתי אותם. אוקיי, נחזיר את זה ל-0 ול-0 גם. פה אפשר כמובן לשחק עם המספר של העותקים, אם אנחנו רוצים משהו טיפה יותר מסיבי. אוקיי, 5 על 5, 7 על 3, כל מיני דברים כאלה. אבל בגדול, אפשר להישאר גם עם ה-3 על 3, בשביל הדוגמה. Bounds, לא כל כך מעניין כרגע, Edges גם, זה מה שראינו הכחול. וזהו בגדול, ככה אנחנו בעצם משנים את ההגדרות של הפאטרן. כמובן, אפשר לשנות אותו, תראו מה קורה, אני משכפל פה צורות תוך כדי. זה נוח לעבוד במרחב עבודה הזה, ובעצם ליצור לנו את הפאטרן בעצמנו, ככה. אז זהו בגדול, ככה אנחנו עובדים עם פאטרנס, משנים אותם תוך כדי, מגדירים אותם, משחקים איתם, ובסוף אפשר לעשות פה דן כדי לשמור את השינויים, או סייב קופי כדי לשמור איזשהו קופי של הסוואץ' הזה, נעשה פה דן. באמת בסוף העניין הוא, נניח ויש לכם איזושהי קופסה או איזשהו משהו, אתם מייצרים פה איזשהו, עוד פעם כמו שאמרנו מקודם, איזשהו כרטיס ביקור, כן? אז אתם יכולים באמת, שוב זה חשוב, אני מדגיש את זה, לייצר איזשהו שייפ, נגיד ואני רוצה שה... בוא נהיה רגע, בוא נלך קטע ריאליסטי, נלך לסנטימטרים פה, נניח וזה הכרטיס ביקור שלי, והוא הולך להיות. 5 על 9, או 9 על 5, סוף העניין, סנטימטרים. אני יכול להגדיר עכשיו שהפאטרן הזה נכנס בעצם או על כולו או על חלק ממנו, וזה שאני פשוט אצור את המלבן הזה, את השייפ, ואני אכיל עליו את הדברים. אוקיי?
כמובן שאני יכול להיכנס פה שוב לפאטרן אופצ'נס, תפוס, להקטין טיפה את העניין הזה, לקבל פה תוצאה שהיא טיפה יותר אולי קטנה, להקטין את הפאטרן, להעלות פה את המספר של העותקים, אוקיי? סייב הקופי, נגיד בזה, אני רוצה איזשהו קופי של זה, אני אקרא לזה דארק, סמול, הוא אומר לי, הנה זה נוסף לכאן, נעשה פה דן, והנה יש לנו פאטרן פשוט ביותר קטן. אוקיי. כנראה שזה הכיל את זה פשוט, ולא שמר קופי, אבל anyway, ראיתם איך זה נעשה. אז זהו להיום, זה פאטרנס, ככה אנחנו משחקים איתם.